אנחנו בכנסת נעשה את הכל, שהכל ילך לפי החוק ולפי התקנון. יש לי חלום שהאופוזיציה הנוכחית, שהיא, כמו שאמרתי, רצינית ויודעת לעבוד, תעשה את הכל, כל תרגיל פרלמנטרי, ניצול כל תציב בתקנון, הכל, לנגח את הממשלה, לעכב את הממשלה, להביך את הממשלה, אבל אף פעם לא נגיע למצב של מישהו שעושה פנים, ספריים, כדורים ושאר הדברים במליאה.